לשחרר את הצורך בשליטה. זה הנושא שלנו היום. שלום ענת. שלום מיכאל. טניה זוגי. טניה זוגי. אנחנו צוללים לתוך ספר הטניה ושולפים רעיון אחד, עיקרון אחד. הייתי רוצה להגיד שפעם בשבוע אנחנו עושים את זה, אבל בדרך כלל פעם בחודש. חודשיים. נשתדל פעם בחודש, והפעם, מה קורה לי? למה אני אזוק? נכון? למה לפעמים דפוסי שליטה כאלה ואחרים על המציאות? אנחנו לא מדברים פה, אני חושב שהפודקאסט כאן לא מדבר על דפוסי שליטה קשים, אלימים, כזה של בן זוג שמשתלט על הסביבה, אלא בדיוק הפוך, על שאני חייב שדברים... אלה שפוגעים דווקא בי. בדיוק. ופחות בסביבה. מה, תספרי לנו קצת על איזה דפוס שליטה מדובר היום. אז קצת רקע תיאורטי טיפ-טיפה. בטח, קדימה. אנחנו בפרק י' ג' בטניה, משם שולפים את הרעיון שלנו. משם שלפנו את הרעיון. שם אדמור זקן מדבר על איזשהו רעיון שנקרא האמת לאמיתו. ואז הוא אומר לנו משהו קצת מפתיע, שיש איזשהו מקום של אמת סובייקטיבית. עכשיו, אדמור זקן הוא לא פוסט-מודרניסט. כן, הוא אומר שיש אמת, הוא לא מתכחש, יש איזושהי אמת גדולה, יש איזושהי כוונה שלנו לתיקון, אנחנו צריכים להתקדם לעבר איזושהי אמת, אבל יש איזשהו מקום סובייקטיבי, שזה המקום שאנחנו נמצאים בו, כאן ועכשיו, כאן ועכשיו, כשאני כאן ועכשיו רוצה בטוב, בוחרת בטוב, משתדלת לתקן, משתדלת להתקדם, משתדלת להיות במקום הנכון, כן? זאת האמת לאמיתו שלי. אני נמצאת במקום שהוא כרגע, כן? האמת שלי, 100% שלי, כאן. זה סובייקטיבי לחלוטין. זאת אומרת, יש פה משהו שאומר, רגע, יש חזון אידיאלי, יש מה שמתאים לך, נכון לך, הולך במקום שלך, בזמן שלך, באיך שאתה נראה כרגע, בתנאי החיים, במלחמות, בקרבות, בקשיים, במצב הכלכלי, לכל אחד יש את האמת לאמיתו שלו, את המקום שלו. מאיפה באתי, כמה התקדמתי, לכל אחד יש את האמת לאמיתו שלו, אין לנו מושג, אין לנו מושג, בקושי יש לנו מושג לגבי האמת לאמיתו שלנו, ודאי שאין לנו מושג לגבי אף אחד אחר, גם לא בן הזוג, גם לא הילדים, גם לא, אין לנו מושג. זאת אומרת, האמת לאמיתו זה קצת אל תשפוט את האחר במצבו. לחלוטין, לחלוטין, אבל זה לא על זה רצינו לדבר היום, לא על העניין של... זה קפץ לי. כן, לא על העניין של לשפוט, אלא על עניין אחר, אני נמצאת באמת לאמיתו שלי, כן? אני נמצאת במקום שבו אני משתדלת, כן? להפוך את העולם סביבי לטוב יותר. יש לי, כן? סט של קריטריונים של, כן? מה נכון? מה נכון? כל הדברים האלה הם באים תוך המקום של האמת לאמיתו שלי. אבל ברור לי שהעולם כולו צריך להתנהל על פי מה שנכון לי. על פי האמת לאמיתו שלי. האמת לאמיתו שלי, אוקיי. יש לי כללי יסוד, והעולם צריך להתנהל לפי כללי היסוד שלי. הילדים צריכים להתנהל לפי כללי היסוד שלי. מה, אני לא צודקת? מה, אני לא רוצה בטובתם? רוצה בטובתם. ילד צריך לקום בבוקר וללכת לבית ספר וללמוד ולהוציא ציונים טובים. מה ביקשתי ממנו? מה יש לו כביסות? יש לו משכן? מה יש לו? שילמד, שיעשה מה שצריך. ילד צריך שיהיה לו חיים חברתיים טובים. מה הבעיה? מה הבעיה? אני בגילך, כן? יש מה צריך. יש מה צריך. ולפעמים הילד, כן, לא מסתדר עם מה צריך הזה, כן? בעל טוב, אם אתה אוהב אותי, אתה צריך לבד, בלי שאני אגיד לך, להבין מה אני רוצה ממך. אני מבין. מה, לא, אתה כן, הבעלים האחרים. לא, אבל הנקודה החזקה, הנקודה החזקה בהחלט, לגמרי. כן, יש כללי יסוד, מי קובע אותם? האמת לאמיתו שלי. אני, לפי האמת לאמיתו שלי. והבעיה היא לא, גם האחרים סובלים, מי שסובל פה הכי הרבה זה אני. יש פה מקום של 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 מצוקה מאוד מאוד גדולה, כי לי יש תמונה בראש של האמת שנובעת מתוך האמת לאמיתו שלי, ולרוב העולם לא מסתדר על פי התמונה הזו. גם אנשים הקרובים לי ביותר, כן, לי יש תמונה של איך בית צריך לראות, לי יש תמונה של כן, מה המצב צריך להיות, של איך אני צריכה להתנהל, ולפעמים אני לא מצליחה, כן, ואיך כולם סביבי צריכים להתנהל וזה לא עובד, וזה מקור לדכדוך, לחרדות, דווקא המקום הזה של שליטה בא מחולשה. אני צריכה לאחוז היטב בדברים, הכל מתפרק מסביבי אם אני לא, כן? זאת אומרת, אם אני רגע עושה, מסכם רגע את מה שאמרת עד עכשיו, יש לי באמת מצב סובייקטיבי שכרוכה, שכל ההתמודדות שלי
היא סביב המצב הזה, וזה מה שאני יכול להביא לעולם, ואיך שאני רוצה שהדברים יראו בעולם וכולי, ואני לוקח את המצב הזה, הסובייקטיבי שמתאים לי במקום שלי, בזמן שלי, זאת אומרת, למשל, אני חושב שצריך לעשות שיעור בית, אני חושב שצריך להתקדם בחברה באופן מסוים, אני חושב שאדם צריך להיראות כך וכך באופן כזה או אחר, ואני לוקח את זה ומשליך את זה על הסובבים אותי, על מי שאני יכול בעצם, מי שנותן לי. מי שנותן. על הילדים שלי. מי שנותן ולא נותן, גם כשהוא לא נותן. הילדים לא נותנים בדרך כלל, בוא. אז או שאני סובלת מכך, כי העולם פתאום לא נשמע לי, ואני צורח לשמיים למה לא נשמע לי, או כאילו מנסה לכפות את דעתי, או שאני נכנס להתנגשויות והתחככויות אינסופיות עם הילדים, עם בעלי, עם הסביבה, עד שמישהו מתפרק פה ומשהו לא עובד. סיכמתי עד עכשיו נכון? בדיוק. המון, המון קורבנות. למה רק לי זה לא מצליח, ולמה רק לי זה לא הולך, ולמה רק אצלנו, וכן הלאה. זאת אומרת, זה משהו מאוד מעניין מה שאת אומרת, שדווקא הקורבנות נובעת ממקום אמיתי בנפש, ממקום של אני יודע מה אני רוצה, מה מגיע לי, מה נכון. אגב, יכול להיות שאתה צודק. ויכול להיות שאני צודק, זה בכלל אכלתי אותה, כי באמת כך צריך להיות, אבל הילד לא כרגע עובד על פי הג'ויסטיק שלי. הוא לא שם. הבנתי, זאת אומרת, טוב, אז מה אני אעשה עם זה? איך אני חושב שזה הבעיה שמאפיינת את רובנו, כי יש, אני רוצה, וכולם יקפצו עליך עכשיו ויגידו, ואני מגן עליך מפני כולם, שיגידו, אבל באמת ככה הדברים צריכים לראות, ילד צריך באמת ללכת ללמוד, ובאמת בן זוג צריך לקנות, וככה צריך לראות, וככה רציתי שהזוגיות שלי תראה, וככה רציתי שהבית שלי יראה, ככה זה באמת צריך לראות, מה אני אומר על זה כרגע? מה אני אשם שהבן שלי עכשיו, הבעלי סובל עכשיו מחולשת הדעת, מדיכאון, מהתמודדות עם עצמו. אבל אני לא רוצה כזה בעל. זה בעל שיתרוף איתי את החיים. אני רוצה בעל שעכשיו ילך איתי ויעשה איתי דברים, ויצא איתי ויבלה איתי. אני לא בנויה עכשיו לזה שהוא לא שם כרגע. ואני צודקת. ואני צודקת, מגיע לי, ואני גם יפה, ואני גם מוצלחת. למה אני תקועה עם הדבר הזה עכשיו? יש לי את האמת לאמיתה שלי, שהיא באמת האמת לאמיתה שלי. מה עושים? למה? מה? למה תקעו אותנו עם האמת הזאת? זאת אומרת שהאמת היא המכשול הגדול ביותר, האמת לאמיתה, לאמיתה נשמע לי יותר. כן, האמת לאמיתו קורא לזה, אדמור הזה, כן. נו, מרב מיכאל הייתה הורגת אותנו. אמת ליעקב, ככה הוא קורא לזה, אנחנו, בוא. אוקיי, אבל זאת אומרת שדווקא הסובייקטיביות שלי, וההבנה שלי את המקום שלי, והכלים שלי להתמודד, דווקא הם עומדים לי לרועץ. עומדים לך לרועץ לגמרי. אוקיי, מה עושים לסיטואציה שניסחת פה כרגע? אז כמה דברים, אחד, קודם כל להירגע, זה טבעי, זה בסדר, זה תמיד טוב, זה תמיד, כן, תמיד עוזר, תמיד טוב, זה טבעי וזה בסדר, וזה לא, זאת לא כזאת בעיה. מה טבעי, שאני רוצה שכולם יעמדו בדיוק בקריטריונים שלי, באמת שלי, במה שאני חושב, זה טבעי. אחד, טוב שיש לי, וככל שאני מתעלה ובמצב טוב יותר, טוב יותר. שתיים, הרצון הזה הוא רצון טבעי. ונכון, יש שאלה, מה עושים איתו עכשיו? רגע, רציתי להגיד משהו לפני שאת נכנסת כבר למה. זאת אומרת, כל השליטה שלי נובעת, יש כמה סיבות לדפוסי שליטה. יש דפוס שליטה אחד שאני חייב שאתה תעשה מה שאני אומר לך. לא בזה אנחנו מדברים כרגע. ויש דפוס שליטה שאני יודע איך הדברים צריכים להיראות, ואני מתחרפן מזה, שאם אתה בעלי או בן הזוג שלי, או לא משנה מה, או הילד שלי, שאתה לא פועל לפי איך שהדברים צריכים להיראות. גם. בזה אנחנו כרגע מדברים, נכון? זה הדפוס שליטה, ולכן אני חייב לשלוט לך בחיים, בהתנהלות, בדרך. זה לא בדיוק. זה לא בדיוק. זאת אומרת, אני מתחרפנת מזה שלא כולם במקום שלי. אוקיי? שלא כולם רואים את הדברים עין בעין איתי. מזה. מזה, זאת אומרת, קשה לי לקבל את זה שיש לכל אחד את המקום הסובייקטיבי שלו, ושזה בסדר. ושאני לא צריכה לתקן את זה. אני לא צריכה לתקן פה שום דבר. זה בסדר גמור. עם זה קשה לי. עם זה קשה. תני לנו כמה דוגמאות שירדו, קלאסיות. כן. על ההורה שהבן שלו חזר בשאלה או בתשובה, והוא מתחרפן מזה. למשל. למשל. אוקיי. כל התנהגות שלא נראית לי. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת שאת יוצאת מהבית ולא מסדרת את המיטה? זה, אלה הדוגמאות הקטנות, הקלות, הברורות, בסדר. אם הילדה יש מינה איך היא תתחתן, ואני אומר לה להפסיק לאכול... למשל, למשל, כן. יש, זה שוב, זאת אומרת, למה אתה בבית כשכל החברים שלך הלכו, לא יודע, למדורה של ל"ג בעומר, משהו אצלך לא בסדר? משהו אצלך לא בסדר? כן, למה אתה נשאר בבית ולא יוצא עם חברים? יכול להיות אלף סיבות ואלף דברים, אבל עצם הביקורת הזאת, כן, רק... אז אני
כבר מסכם אם את מרשה לי ומצביע על כך שהדבר הכי קשה בהשתחררות מזה, זה להבין את הדפוס הזה ולהגיד לעצמי, אני לא יכול להשליט את האמת לאמיתו שלי על מישהו אחר. זה כבר הדבר הכי קשה כאן, כאילו אני לא יכול לתבוע, וזה קשה כקריאת ים סוף, כי אני יודע, ולפעמים אפילו אמרת שאני צודק, וזה קשה קריאת ים סוף, כי זה בעצם משאיר איזה עולם פוסט מודרניסטי, מה? אז זהו שלא, באמת, יש פה איזשהו מהלך מורכב, כן. זה לא עולם פוסט מודרניסטי, כן, אדמור זקן לא מציע לנו עולם פוסט, ממש. לא כל ילד יעשה מה הוא רוצה. זה ממש לא, יש נכון, ואנחנו כולנו במסלול ובדרך לנכון הזה, אבל כל אחד במדרגה אחרת, וזה בסדר, את זה צריך לקבל. אז אחת הדרכים היא קודם כל להיפטר בכלל מהשיח שמדבר, אגב ב-CBT זה נקרא עיוות חשיבה, כל השיח של צריך, חייב, ככה זה צריך להיות, כל השיח הזה, זאת אומרת כשאני מתחילה משפט או מחשבה או עירור שמתחילים בצריך, חייב, ככה זה צריך להיות, כולם צריכים, אני כבר צריכה להגיד רגע, אוקיי? יש פה איזושהי טעות, אין כזה דבר, כן? זה נקרא ציפיות מוטות, אין כזה דבר, אין לי שום ציפייה מוטה מאף אחד, אין צריך חייב, יש את המקום רוצה. שאני נמצאת בו. יש לרוב אנשים רצון, תשוקה, להדליק אותם על העניין. זה בסדר, אבל זה לא להסתכל על הילד בביקורתיות, או על בן הזוג, כן? למה אתה לא יכול להיות כמו שצריך, למה אתה לא יכול להיות כמו כולם, אין כולם כזה, אין כמו שצריך כזה, אין צריך בכלל. מרוויחים מקום אחד, שלמים מקום אחר, תמיד זה ככה. לגמרי, זאת אומרת, וזאת עוד בעצם, עוד עצה, אני אקפוץ עצה רגע, אנחנו נחזור עוד מעט לעצה השנייה, זאת בעצם העצה השלישית, ליהנות מההפתעה, כשיש לי בראש את הצריך הזה, את התמונה הזאת, איך הדברים צריכים להיות, אוקיי, ברור לי לגמרי, עכשיו אני גם עובדת בשביל זה, אני מתאמצת בשביל זה, יש יום הולדת לילדה, דוגמה אמיתית, יש יום הולדת לילדה, ואני יודעת בדיוק איך כל דקה תיראה שם, והעוגה שתכננתי מטורפת, אני יודעת בדיוק איך היא תיראה, ברמה של מילימטרים וצורת קישוטים, והכל אני יודעת. בדיוק אני יודעת מה אני רוצה, מה, אוקיי? ומשהו קטן לא הסתדר לי שם, ואני כולי בבאסה, וכולי מתעצבנת, כי התמונה שלי בעצם לא התממשה, איך שאני רוצה, אוקיי? הניסיון שלי, כן, להעמיד את כל הניצבים במקומותיהם, לא הלך. ואני בבאסה נורית, ואני לא מצליחה ליהנות ממה שכן היה שם. אז ההבטחה בעצם, אם אני משחררת מראש את התמונה הזאת, ואני מרשה לעצמי להיות מופתעת, גמישות. אני מרשה לעצמי להיות מופתעת, אני יכולה ליהנות מהיש. אני יכולה ליהנות, אני יוצאת בעצם לאיזושהי הרפתקה, זאת אומרת, החיים, אפשר לחוות אותם כאיזושהי הרפתקה. לא יודעת בדיוק מה יהיה. לא מעמידה שום ציפיות, יוצאת להרפתקה. מקסימום אני אהנה, זה גם אופציה. זאת אומרת, אני מתחדשת עם הבן שלי, פתאום פתח זווית חדשה, מקור אחר, אני מתחדש איתו. בן הזוג שלי הביא רעיונות חדשים, אני מתחדש איתו, זאת אומרת, אני נהנה אפילו מזה ואני לא קופה. אז הגמישות תומנת בחובה או מקפלת בתוכה הזדמנות. למשהו שאני לא מכיר, לא יודע, זה כמו ללכת עם חבר והוא פתאום לוקח אותך למסעדה שאתה לא מכיר, שאתה לא יודע, אתה אוהב כל כך את המסעדה שלך, אז במקום להתבייש, אתה לא לקחו אותך למסעדה שלך, בוא תהנה רגע מהדבר החדש, מהמקום החדש, כל כך קשה לנו, כל כך רוצים שהדברים יהיו כמו שאנחנו רוצים, ממש כך. בדיוק, אבל בוא ננסה, כן. מקסימום, החיים יאירו לנו פנים. מקסימום נהנה. זאת גם אופציה. עכשיו אני חוזרת לגמישות. לסגל גמישות. להתחיל בדברים קטנים. לסגל גמישות. הייתה לי כוונה, היה לי ניסיון, משהו לא מסתדר, אוקיי, אז מה עכשיו? להזיז הצידה את התמונה הזאת, ולסגל גמישות. לחשב מסלול מחדש. וזה כל הזמן יקרה, כי תמיד, זה פשוט תמיד, לפעמים הילדים מותשים והבעל מותש, והם כבר, אין להם כוח,
אין להם כוח שאני עוד פעם מתפרץ, יתעצבן, יכעס, יפקה. הבנו, די. אז הם יעשו מה שאני רוצה, לרצות אותי, אוקיי? אין בזה שום דבר טוב. אין בזה שום דבר טוב. לרוב זה לא יעבוד. גם אם הם נורא משתדלים, לרוב זה לא יעבוד. לקבל את הסיטואציה החדשה, ולשאול את עצמי, אוקיי, מה התפקיד שלי עכשיו בסיטואציה החדשה הזאת? בעצם, לחשב מסלול החדש, להיות גמישה. לנסות את זה בדברים הקטנים, ולעבור לדברים הגדולים יותר. גמישות. זאת אומרת, זה סוד גדול מאוד הגמישות. כן. והשחרור. כן. שהוא הסוד שנדרש פה בעצם. זה מה שנדרש. להבין שהאמת שלך היא לא האמת של כולם. כן, זה לא שהיא לא אמת. זה לא שהיא לא אמת. הייתי מוסיף פה אולי גם להבין את הנזק. כאילו יוצא, אם הקושי הגדול ביותר זה לשחרר, להבין את הנזק שאני גורם בכך שאני משליט את האמת לאמיתו, לאמיתה שלי, על הזולת. זאת אומרת, להבין עד כמה הנזק הזה גורם לכך להתנגחות, או לאובדן, זוגיות, או לזה שאני מוחץ מישהו ולא נותן לו להתפתח בכיוון שלו. בעיקר את עצמי. אוקיי, למה את עצמי דרך אגב? בעיקר את עצמי. כי אני אומלל. האומללות, אחרים יכולים לנפנף פשוט. האומללות הגדולה פה היא שלי. כי זה תסכול נוראי. אני יודעת איך הדברים צריכים להיראות. ושוב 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 המציאות מתנפצת לי בפנים. זה תסכול נוראי. ואפשר באמת בשינוי תודעתי קטן לקלוט הנקודה. לדלג מעל התסכול הזה ולחיות טוב יותר בעצם. זה מדהים עד כמה הכל בתודעה, בין חיים שמחים טובים לבין חיים של סבל איום ונורא ומריבות אינסופיות, הכל בתודעה, זה אף פעם לא חשבון הבנק, זה כמעט אף פעם לא, הרפואה נגרם, זה הכל בתודעה, זה פשוט מדהים לראות את זה כל פעם מחדש, עד כמה התודעה משנה לנו, מעצבת לנו את האיכות החיים שלנו ואת השמחה שלנו ואת היכולת שלנו לחיות, ועד כמה כל המריבות בבית מזה שאני חייב, את יודעת, דברת דברים גדולים, וגם בדברים הקטנים, איך שאני חייבת לראות שהמטבח שלי מסודר. את יודעת מה, היום הסתכלתי על אפשר לפתוח פה קלפים קצת, ולהגיד כמה אני מעריך אותך על כמה דברים. הסתכלתי על המטבח שכבר, אנחנו בית חדש בנו לפני 9 שנים, נכון? חדש. 9 שנים, מה זה? בנינו בית. תכף 10, וזה הזמן לשיפוץ. אוקיי, אז זהו, חשבתי שלא תעלי את זה. אז פתאום ראיתי את המטבח שהבטיח לנו, האחמד, שבנה לנו את המטבח, שזה לכל החיים המטבח, אני ראיתי אותו מתפורר קצת, את המטבח של אחמד, ואמרתי, בונה, איזה כיף שאת רואה את הדלת שם, שהיא לפעמים קצת, וזה לא עכשיו שובר, כאילו, אוקיי, כשנגיע נתקן, אני רוצה לתקן את זה, אבל זה לא מצליח להסיר לי את השמחת חיים מהמטבח שלי, מהבית שלי. אני לא מוגדרת על ידי הדלת המתפוררת של אחמד, שהבטיח לי מטבח ל-50 שנה, והנה, אחרי 10 שנים צריך להחליף. זאת אומרת, יש בזה, זה משהו של, אתה רואה אנשים שיכולים לחיות, והם לא מותנים על ידי החיצוניות. יש לך זמן, ויש לך יכולת, אוקיי, תשפר את החיצוניות. אבל אתה לא מותנה על ידי זה, האושר שלך, השמחה שלך, זה לא חייב להיות כמו שאני רוצה ברגע הזה, והכל חייב להיות, כי יש בזה אומללות גדולה, כי כל הזמן רודף אחר החיצוניות, זה נקודה חזקה. אני חושב, עכשיו אם אני יכול לעצמי יופי, אבל אם אני משליט את זה על הזולת ועל המשפחה, אז המשפחה תמיד במרוץ על משהו שאין לה, וכשאין לי, אז אני תמיד חסר, ותמיד נכון. אני חושבת שיש עוד עצה. אז הערכתי אותך, כי אני לא רואה את הדלת הזאת של המטבח ממילא, לא רואה אותה. זה כאילו גם אם אחמד מראש המתקין את זה לא הייתי רואה את זה. אני שמחה ששמת לב. אבל כן, זה קפץ פתאום אתמול איכשהו בשבת כשניקיתי ונזל לי, וזה בגללי סדוקה, בגלל המים, לא בגלל אחמד, שאני תמיד עושה כלים במשך 10 שנים, כלים 10 שנים אתה מטפטף, אז מה אתה רוצה? 3 פעמים ביום, שעה ביום אני עושה כלים, בן אדם. לגמרי, נתחשבן אחר כך, נקפוץ לעצה הרביעית, צעד אחורה, צעד אחורה, זה נקרא בשפת החסידות יראה, יראה, לכבד את הסובבים אותי, לכבד אותם, ומתוך זה לקבל את המקום שהם נמצאים בו, גם אם הסובבים אותי זה ילד בן 3, אגב, לכבד את המקום שהוא נמצא בו, לכבד, לקחת צעד אחורה, לראות, לכבד ולקבל את המקום שהאנשים סביבי נמצאים בו. זה מדהים. ומתוך זה להבין שזה מקום אחר. אמירה כל כך חשובה רגע לפני בחירות. ולקבל את המקום הזה. לגמרי. כן. קשה, כי קשה לכבד מישהו, אני יכול לעמוד על שלי, אבל לכבד מישהו, להכיר בבחירות שלו, להכיר ב, לא אתה סתום כי בחרת ככה.
זה נקודה, את אומרת, אבל התנאי להיעדר לזה שאני לא שולט על המציאות, בעצם לשחרר שליטה זה בשבילי קודם, כדי שאני לא יומלל, והתנאי, אחד התנאים, אחד היצעות זה לכבד מישהו, כשאני רואה מישהו ורואה את ה... מנסה להבין את ההיגיון אפילו בבחירות שלו, בשיטה שלו, בדרך שלו, להבין אותו, אז אני גם נותן לו מקום לצמוח, וגם לי יותר קל לשחרר. הוא ראה אותו כבן אדם שלם מולי, בן אדם שלם מולי, אני לא, בתסכול מזה שלו אני לא מצליחה לכפות עליו, הוא לא בובה. הוא לא איזה זרוע נוספת שלי שצריכה, כן, יש מולי אדם שלם, שוב, גם אם הוא ילד בן 3, יש מולי אדם שלם, שאני צריכה לראות אותו, כדי לראות אותו, אני צריכה לצאת קצת מעצמי, לעשות מקום, לראות אותו, לתת לו, כן, לתת לו להיות, לתת למישהו אחר להיות. יפה, אוקיי, את רוצה לסכם את, את העצות לשחרר את הצורך בשליטה? כן, אז קודם כל, כן, אמת לאמיתו, שונה אצל כל אחד ואחד, וזה בסדר. זה תלויה במיליון נסיבות. זה לא שאין אמת, יש אמת. המסלול לאמת הזה, יש בו ריבוי של מדרגות, וכל אחד מאיתנו במדרגה שלו, וזה בסדר. נפלא. זה לא עושה אף אחד טוב מאף אחד. אוקיי. כל אחד במקומו, להבין את זה. כן? שתיים, כל המחשבה שיש בה, או דיבור, או, כן? או תודעה שיש בה חייב, צריך, מוכרח, כולם... כן, ככה הדברים אמורים להתנהל, מראש לזרוק אותם, מראש להבין שהם בעייתיים. מראש להבין שהם בעייתיים. ואיך לעשות את זה? איך לעשות? וכל זה כדי להשתחרר כמובן מהצורך המייסר הזה בשליטה, שכמובן יש בו המון חולשה. להשתחרר מהצורך בשליטה. איך עושים את זה? גמישות. לסגל גמישות. אוקיי? יראה. לקחת צעד אחורה ולראות את מי שנמצא מולי, כן, ומה היה שם עוד? ואמרנו ליהנות מהפתעות, ליהנות מזה שפתאום יכול להיות לך, שאתה מכבד מישהו, ואתה פתאום יכול להביא לך משהו חדש, אור חדש לתוך המציאות שלך. אז נראה לי שזה נפלא, רעיונות שצריך להוריד אותם למטה, זאת אומרת, קחו את הרעיונות, תחשבו עליהם רגע, על השחרור שליטה, אני חושב על זה כל הזמן, כאילו זה ברגע האמת בא לי, פתאום אני עזוק ויודע, ואני יודע, ואז רגע, שחרר, אתה יכול לצוץ משהו נפלא אצל הילד או אצל בן הזוג, יכול להתפתח משהו זה עבורך, אתה פחות אומלל, הרעיונות הללו משנים חיים, אני חושב, אבל צריך ליישם אותם, לקחת אותם הביתה ולהתחיל לעבוד עליהם, וכרגיל, אני אזמין... זה הצעה גדולה, אני חושבת, להרשות לעצמנו להיות מופתעים. זה הבטחה, יותר מאשר הצעה, זה הבטחה למה שקורה כשאתה משחרר קצת שליטה. החיים פורסים בפניך מגוון של אפשרויות, אתה דוחף עם האמת לאמיתה שלך, אבל פנוי לעוד זוויות ראייה. תירשמו לערוץ התבוננות, לערוץ שלנו, איפה שאתם שומעים, תעקבו, כל יום עולים תכנים חדשים שלי, של ענת, שקשורים לתורת הנפש היהודית, וכמובן אפשר להירשם גם לקבוצות הוואטסאפ, ושם לקבל עדכונים, לימודים, קורסים וכולי, על ההתבוננות היומית. תודה לכולם, ולהשתמע בתניה הזוגי הבא. אני כרגיל יבטיח, אבקש מענת שתבוא יותר. תודה ענת. החלטה טובה, נשתדל. החלטה טובה, תודה. תודה, תודה.